זה גם, כאילו, צריך את האמונה גם מעבר, כי בלי אמונה אין לך מה לעשות. למה? כי זה לא קשור לזה, זה... אתה צריך משהו לאחז בו, אחרת תחשוב. אני נאחז באבולוציה. תגידי את זה למורן, כי כנראה שהוא לא נאחז בכלום. אתה לא יכול לאחז באבולוציה. כל פעם שרה לך, אתה אומר, או, אבולוציה שלי. לא, כשרה לי, אני גם לא אומר, או, אלוהים. אתה, אנשים, עובדה שאנשים מתפללים. ואלוהים הזה חיימה. עובדה שאיכשהו כאילו קוראים להרבה אנשים שהם מתפללים. ותראה, מסתדר להם בחיים. יש יותר אנשים דתיים בכל מיני הדתות מאשר אנשים אתיים. שמאמינים באבולוציה. נכון. עכשיו, אני, מה שאני חושב זה שאלוהים בעצם, אם גיא תתפלל ביום שבת, תצום ביום כיפור, תוכל לחבץ ביום בפסח. אז לדעתי פשוט לאלוהים חשוב שאתה מאמין בו. לדעתי גם, אבל מאיפה... אני מרגיש שאלוהים שומר רגע, רגע, שנייה, יש לי שאלה לג'וסי. מאיפה בעצם אתה יודע מה חשוב לאלוהים? אני לא יודע, אני חושב שאם אני נגיד יוכל חמץ בפסח, אז אלוהים על זה, אלוהים יעניש אותי 2,000 שנה. אי אפשר להאמין באלוהים, רגע, אי אפשר להאמין באלוהים בלי לקיים מצוות. זה כל אחד בדרך שלא יכול לקיים. אני לא מקיים מצוות בכלל. אבל זאת אומרת, אתם בעצם רובכם מאמינים באלוהים בלי לקיים מצוות. אני רק חלק, כאילו, כי יש מצוות, אני באה מבית חילוני כאילו לגמרי, ויש מצוות שמה לעשות, שאם הבית לא, אם כל הבית לא מוכן לעשות אותם, אז אין לי ברירה. זאת אומרת, למשל, כן, פסח אני שומר, אבל את אישית, את מעדיפה לעשות אותם. למה בעצם זה נראה, אבל אם, נגיד שאלוהים קיים, כן? אבל אלוהים... רגע, אז מי ברא אותו? זה שאלה מאוד טובה. ואם אלוהים יכול ליצור אבן שהיא מספיק ברגע שמיים? לא, לא, עכשיו אני שואל את אלה מביניכם שמאמינים באלוהים, אז מי ברא אותו? זה מה שאני אמרתי, שכאילו כל דבר גרר משהו אחר. נכון שזה נורא קשה לחשוב על המצב שבו... גם לא יודעים להסביר את זה. שום דבר לא היה קיים, אפילו לא אלוהים. שמשהו נוצר יש מאין, צריכה להיות נקודת התחלה, וזה קשה לנו בהיגיון שלנו לפתור אותו. איך אתה פותר לעצמך את הבעיה הזאת?